שלום, הגעתם כאן לחדשות, ערוץ 122. כאן איתי מימני, ג'יי פארקר, ומשמאלי, מיסטר דוק. והרי החדשות. ג'יי פארקר, הכנת לנו דיאגרמה שרצתה להראות לנו אותה. כן, הכנתי את הדיאגרמה, אבל אני שכחתי אותה בבית, אז אני אצטרך לספר לכם משהו אחר. אני יכול לספר לכם שלפי הנתונים שיש לנו היום, המחירי דירות בארץ ישראל בשמיים. כאילו סופרמן לא יכול להגיע, יותר גבוה. עכשיו, במדינות אחרות אתה צריך לעבוד הרבה פחות. אתה צריך לעבוד 7 שנים נטו, כן? 7 שנים אתה עובד, אתה מכניס את המשכורת על הרגע להשקיע בדירה. על הרגע, ככה נטו, 7 שנים. לא כולל צרכים בסיסיים. לא, בכלל לא. הוצאות שלך זה הוצאות שלך. אתה רוצה מטרנה, טיול, כל זה, אתה רוצה, זה על חשבונך, לא כולל. אתה צריך נטו. עכשיו, במדינות אחרות, אמרתי לך, זה 7, בכל מדינה זה משתנה, אבל ישראל, הערך של הדירות הוא ממש יקר, ואתה צריך לעבוד במשך 16 שנים נטו, כדי להשיג את המשכורת הממוצעת לדירה ממוצעת. הבנת? זה דבר שהוא לא יאומן. תודה רבה לך. גם די יש משהו להגיד, יש הרבה משפחות המתגרשות, שבזמן שהם מתגרשים, כל בן אדם יצטרך לקנות דירה משלו, בשביל שיהיה לו מקום לגור, וזה ממש בעייתי, ככה כל המחירים מתחילים לעלות ולעלות ועוד פעם לעלות. סליחה שאני נכנס לך לדברים, אבל למה אתה חושב אנשים מתגרשים? כי אולי לא מצליחים לגור ביחד, יש להם בעיות עם הילדים, הם רבים, אבל אי אפשר להיכנס לזה, אי אפשר לדעת, לכל משפחה יש משהו משלו. משלה. משלהם. משלה. משלה, בסדר. בכל מקרה זה לא בשליטתנו, הסיבה הזאת, וזה לא משהו שנתנו להם פתרון. כן, אבל עדיין, אתה יודע, מעניין אותי, כי אנחנו רוצים לעשות מחקר גם על זה, אתה יודע? אני חושב שהסיבה הזאת, הבעיה, יוקר הדיור, היא קצת יותר מורכבת. והסיבה הספציפית הזאת, שסיבת הגירושין, היא לא כל כך, זאת המשפיעה ביותר. יש עוד הרבה סיבות שצריך לחקור. יש עוד סיבה שנייה עיקרית, לדוגמה, החיילים שהם נלחמים בעזה, בהרבה מקומות, הם צריכים נשק, מזון, אז מאיפה לוקחים את זה? לוקחים את זה מהמחירי דירות, כן, רק אם אפשר לדבר חזק יותר. כאילו, כרגע אנחנו לא במצב של מלחמה, שאתה צריך לספק... אבל הם צריכים תמיד להגן על עצמנו, אז יש מדי פעם שקורים דברים שמראים נגיד בחדשות, גם בעיתונים, כן, אבל... שערבים תקפו... צריך לחשוב שמדינת ישראל מוקפת מכמה אויבים, יש את לבנון, יש את לא ממש בקשר טוב. ירדן, יש את מצרים. לדעתי... אנחנו לא בשלום עם כל המדינות האלה. נכון, אבל הם בינתיים לא מאיימות. אז בוא, במצב של איום, אתה תצטרך אז לקחת את הנשק ולהעלות אפילו עוד יותר את מחירי הדירות. אבל כרגע, זה לא יאומן מה שקורה פה. 16 שנים אתה צריך לעבוד נטו. אתה יודע מה זה לעבוד נטו? נטו 16 שנים. תאר לך שזה לא כולל טיולים לחו"ל, לא כולל אוכל ומזון, לא כולל לך משחקי מחשב, לא כולל לך מחשב. חובות, הם חייבים לשלם גם חשמל, טלפון, מים. ואם אתה רוצה לאמץ ילד, זה עוד כסף. בכל מקרה, כל הדברים הבאים, זה יהיה לתוכנית הבאה שלנו. אני מקווה שתהיה תוכנית הבאה, כי אני באמת שאני רוצה לבוא לפה. אז לכם אנחנו רוצים להראות לסוף הפגנה אחת שהייתה בתל אביב, במרכז תל אביב, ואתם תראו אותה עוד שנייה.